שלום וברכה, שבוע טוב ומבורך. אנחנו נלמד טיפה על ענייני משיח בן יוסף ומשיח בן דוד מהזוהר הקדוש. הלאה. אני אחבר לזה, לסרטון אחרי זה, עוד קליפים שדיברתי בנושא, קצת מליקוטי מוהר"ן ומתיקוני הזוהר, אבל כרגע אנחנו נקרא מזוהר בראשית את העניינים של משיח בן יוסף, משיח בן דוד, משה רבנו, וניגע טיפה בעניינים. ובעזרת השם נעשה ונצליח. נעשה כלים להשפעה ונצליח לזכות לאור האמונה. אמן ואמן. קח לך עץ אחד וכתוב עליו ליהודה ולבני ישראל, חבריו, הוא לקח עץ אחד וכתוב עליו ליוסף את ספריים. זה היה באמת מענייני ההפטרה. זוהר בראשית, אות רש למד דלד. וכל שיח השדה, דם משיח ראשון. תרם יהיה בערה, וכל עשב השדה תרם יצמח, דם משיח שני. ולמה בגין דלת תמן משה לא אסור שבט מיהודה? דה משיח בן דוד, מחוקק מבין רגליו דה משיח בן יוסף, עד כי יבוא שילה דה משה, חשבון דה כדה, ולאו יוקם עמי מתוון ולוי קט. תכף תסביר. פירוש הסולם, דבר אחר. וכל שיח השדה דה משיח ראשון, תרם יהיה בערה, וכל עשב השדה תרם יצמח דה משיח שני. וכל שיח השדה קאי על משיח ראשון, דיין משיח בן דוד, תרם שיהיה בארץ. וכל עשב השדה קאי על משיח שני, שהוא משיח בן יוסף. עשב אותיות גם אב שין. ולמה? בגין דלת תמן משה למפלח לשכינתה, דעלה יתמר ועדיין אין עין לעבוד את האדמה. ושואל, למה לא היו משיחין בארץ? ואומר, שהוא משום שאין עמהם משה, שעליו נאמר, ואדם אין לעבוד את האדמה. ורזה דמילה, לא יסור שבט מיהודה. כרגע זה קורא את התרגום, תכף נסביר את זה. דם משיח בן דוד, מחוקק מבין רגליו, דם משיח בן יוסף, עד כי יבוא שילה דם משה. חשבן, דק ידע, ולו יקעת עמי מדוון ולוי יקעת. בסוד הדבר, לא יסור שבט מיהודה, זהו משיח בן דוד. מחוקק מבין רגליו, זהו משיח בן יוסף. עד כי יבוא שילה, זהו משה. כי משה בגימטריה שילה. אגב, משה פלוס י' ג' דיינו אהבה, גימטריה גם משיח. ולו יקעת עמי, הוא אותיות ולוי יקעת. כלומר, שהגיע התיקון ממשה עד קעד ועד לוי שהם אבותיו. ויש להבין, אומר בעל הסולם הקדוש, עניין בית משיחין הללו מהו, ומה ההפרש ביניהם, ולמה אינם יכולים להתגלות זולת אחר גילוי נשמת משה. והעניין הוא, כי מסיבת שיתוף מידת הרחמים בדין, שהמלכות נכללה באבינה, נחסרה עצמותה של המלכות, ואין בה אלה בחינת תת ראשונות דמלכות. דהיינו, בחינת התקללותה של המלכות בהם. זה סוד. ויסוד חזק ביותר לכל חוכמת הקבלה ולכל הוויית המציאות. זה נקרא צמצום ב', המתקת המלכות בבינה. ויש לזה הרבה השלכות בהוויית המציאות, לתיקון הזה. ובפרט לנשמות בני האדם. אמנם בחינתה עצמה נגנזה בראש עתיק, ומסיבה זו נחלקה מלכות דזירנפין לשתי ממלכות, שמחזה ולמעלה היא או אליה, והוא אלמא דאיטקסיא, ומשם נמשך משיח בן דוד, שהוא בן לאה. ומחזה ולמטה היא אוהל רחל אלמא דאיטגליא, משם נמשך משיח בן יוסף שהוא בן רחל. זה גם בויחץ
לשתי מחנות, זה אותו עניין. זאת אומרת, מלכות נגנזה ברדלה, זאת אומרת, הלב האמיתי, ההשתוקקות הגדולה של האדם, מבחינת הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, היא נגנזה. למה? אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה, כי אי אפשר להשתמש ברצון הזה, יש שבירת כלים. קודם צריך הכנות, תיקונים, עבודה, השפעה, ושנייה ראויים בתחיית אמיתים ייתנו לנו את הרצון הזה. אבל משיח זה גדלות ההשגה האלוקית, ואם חסר את הכלים, אז מה ימשך את האורות הגבוהים האלה? אז אומר, קודם כל תבין שעצם זה שהמלכות נגנזה ברדלה, יש לזה השלכות. מה ההשלכות? שהעבודה מתחלקת, המציאות מתחלקת, העולמות מתחלקים. אלמא דאית גליה, אלמא דאית קסיא. יעקב, יוסף. לאה, רחל. משיח בן יוסף, משיח בן דוד. והנך מוצא שהמלכות שמחזה ולמעלה, יש בה 10 ספירות שלמות. אבל במלכות שמחזה ולמטה חסרה המלכות שלה, והיא מסתיימת ביסוד, כי היא נגנזה. ולפיכך יש מחלוקת בין משיח בן דוד ומשיח בן יוסף למטרת גמר התיקון. כי משיח בן דוד רוצה למלוך, היינו להניג את ישראל בבחינתו, שהמלכות, מהמלכות שלמעלה מהחזה, שהזיווג הוא שלם שם, מפני אדם, ועל כן הערתו שלמה. זה גם מה שיהודה רצה בעצם. לכן הם רצו להרוג אותו. מה זה להרוג? אבות קדושים, צדיקים, רוצים לשחוט אחד את השני? מה זה התורה הזאת? ובאמת כל הגדול מחברו גדול, יצרו גדול ממנו, ויש ניסיונות, אבל עדיין מדובר על בעלי השגה גבוהים. אלא להרוג, הם חשבו שהוא עשיו, זאת אומרת, יש הרבה תירוצים. דיברתי על זה בפרשת שבוע, המתאימה והישב, השלימו את זה שם, המראה לנשמה. אבל הרעיון הכללי הוא שהם מייצגים תכונות בעבודת השם. כל האחים, תכונות קיצוניות בעבודת השם. צדדים מסוימים, או שמאל, או ימין, אבל יוסף הוא הקו האמצעי. עכשיו יש את יהודה, שהוא בחינת המלכות, והוא בחינת משיח בן דוד, והוא רצה את תורת ארץ ישראל, תורת הגאולה, אבל זה לא היה הזמן עדיין. אי אפשר להגיע לגאולה מטרם הגולה. לכן, להרוג אותו הכוונה, להרוג את שליטתו. כל הערכים האלה, זה לא איזה סיפורי מעשיות, כמו שאומר רשבי פרשת בעלותיך. אני מתנצל שאני קורא מהר, כי עוד מעט יש שיעור של הרב כאן, אבל רציתי בכל זאת ללמד את זה לכבוד מוצא שבת, מענייני ההפטרה. בכל אופן, להרוג אותו הכוונה, אז זה תכונות בתודעת האדם, אז להרוג אותו הכוונה, להרוג את השליטה, את ההנהגה הזאת בתודעה, במציאות. הם רצו את התודעה של יהודה, הם חשבו שכבר הגיע התיקון, והוא אמר לו, עוד לא צריך לרדת למצרים, יש פה עוד הרבה תיקונים, צריך לברר את הניצוצות, הקדושה, לכן הם רצו להרוג אותו. ויש על זה גם הרבה הסברים, רצו רק להרוג את החיצוניות שלו, אבל לא את הפנימיות, כי הם כן הבינו שיש לו מקום, אבל לא בצורה הזאת. יש הרבה פלפולים, ורובם על דרך הפנימיות, אמיתיים ונכונים, אבל כל דבר במקום. בכל מקרה, זה המחלוקת. האם הגיע זמן הגאולה, או שאנחנו עדיין בגלות, וצריך עוד לברר. לכן הם גינו את בני השפחות, והוא אומר לו, צריך לא לשמה, אנחנו עדיין עושים עבודה. לכן הם גם צריכים להשתחוות, להתבטל, לקבל את השליטה של הצדיק, של יוסף, שהוא דווקא באמת סוג של תורת גלות. אבל אי אפשר בלי ההכנה הזאת באמת לקבל את ארץ ישראל. ויהודה בלי יוסף אין לו קיום, לכן אחרי זה האחים גם נידו אותו, הרחיקו אותו, ואת הסיפור עם תמר ויהודה. אבל כמובן, גם כל הסיפור מהפרשת שבוע, שיהודה נלחם ביוסף, זאת אומרת איזה הנהגה תשלוט, ולא יכל להתאפק, והכל זה ברורים שהאדם עובר בתודעה, שיוסף מייצג את מדרגת הצדיק, את גילוי השגחת הבורא, את סוד הגאולה,
ויהודה, בבחינת ויגש, ואין הגשה אל התפילה, הוא מייצג את המלכות, שהיא דווקא דלה, והכל תהליכים ובירורים שכולם נצטרכים לתיקון השלם. ואחרי שבאמת עברו את הבירורים, והוא ראה שהם באמת רוצים אמת, ומצטערו על החטא, אז יכל להתגלות אליהם, והם גם קיבלו אותו כשליט. הבינו שדרכו היא דרך האמת. שדרך הצדיק היא דרך האמת. רבי נחמן, למדנו את זה פעם בליקוטי מוהר"ן. אני אחפש את הקטע, אחר כך אני אחבר אותו לאחד הקליפים. שקשה לקבל את הנהגת הצדיק, והשכל סותר את הנהגת הצדיק. וזה מאוד מאוד קשה. אבל הוא מוביל את האמת. ובאמת ההנהגה שלו היא גם הנהגה של מיעוט. כותונת הפסים, מהיר ולא מהיר. והם רצו הנהגה שלמה, אבל אי אפשר, אנחנו בזמן תיקון. וזה כל המחלוקת, האם הגענו לאהבה, הגענו לגמר תיקון או לא. וזה בדיוק המחלוקת בין משיח בן דוד לבין יוסף. ובאמת צריך את שניהם, וכל אחד יש לו את זמנו. ובאמת בארץ ישראל, זה הזמן של דוד המלך. נעים זמירות ישראל היקר. ובאמת שאול בדק אותו, כי הוא היה סוד משיח בן יוסף. והוא גם אמר, זה לא הזמן. האם אתה באמת משיח בן דוד? האם אתה... זה זמנך לשלוט? זה הכל מחלוקות של דרגות הודעה במציאות, איך נכון לגלות את השגחת הבורא. וזה דברים מאוד עמוקים, זה לא איזה סיפורי מעשיות, שהוא סתם רצה להרוג אותו. התורה, הכל סודות פנימיים. בכל מקרה אומר, אמנם משיח בן יוסף אינו מרוצה מהנהגת משיח בן דוד, להיותו מבחינת אלמא דאיטקסיא והערתו ממטה למעלה. כי כל הנמשך מבחינת מחזה ולמעלה, אינו מהיר ממעלה למטה, רק ממטה למעלה. היה שם תיקון של חסדים מחוסים. כי זה רצונות גם מאוד גדולים. ועל כן הוא רוצה למלוך ולהנהיג לישראל, להעיר עליהם מבחינתו שהיא מהמלכות של מחזה ולמטה. המהירה ממטה למטה, ממעלה למטה בהנהגה גלויה. להיותה אלמא דאיטקסיא. וזה הסוד המחלוקת שהיה בין שאול ודוד. כי שאול היה מבני רחל, דהיינו משיח בן יוסף. ודוד היה מבני לאה, דהיינו משיח בן דוד. וכן בין רחבעם ויורבעם, וכן בכל דור ודור נמצא הללו, נמצא בית הללו שמקטרגים זה לזה. שזה באמת המחלוקת הזאת בין השלמות, בין הגלות לגאולה, בין ההכנה, בין הדרך לתכלית, בין הפנימיות לחיצוניות, בין הגלוי לנסתר, וצריך את שניהם, שניהם חשובים וקדושים, והסתכינן כאן בקדושה. רק צריך לדעת למה לתת לשלוט. באמת, המצב השלם שהם מתאחדים, ובאמת רחל יורשת את הכלים של לאה. אבל היא לא יכולה להתגלות באופן שלם. זה למדנו עם הרב בתלמוד 10 הספירות. כי אנחנו לא בגמר תיקון, אז היא תלויה בלאה. יעקב אהב את רחל מלאה, מהתיקון של החסדים מחוסים. זאת אומרת, האהבה תלויה ביראה, ואי אפשר שהאהבה השלמה תתגלה ויתבטל צמצום בית. אז בעצם הכל פה מחלוקות על דרכי השגחת, דרכי גילוי של השגחת הבורא לבריאותיו. שאם האדם הולך בתודעה מסוימת, בדרך עבודה מסוימת, אז הוא מגלה גילוי אלוקות מסוים. אבל אם זה לא הזמן המתאים, אם אתה עושה שבת בימי חול, אז זה לא טוב. אבל אם אתה עושה שבת חול בשבת, זה עוד יותר לא טוב. אז יש פה מחלוקת, אבל זה מחלוקת אמיתית לשם שמיים. רק צריך לעשות את הבירורים הנצרכים. בזה תבין סוד הכתובים שאמר לו יונתן בן שאול אל דוד, ואני שלושת החצים צד ההורה וגומר. אם אמר אמר לנער, הנה החצים ממך והנה, קחנו ובא כי שלום לך ואין דבר... אחרי השם. ואם כה אמר לעולם, הנה החצים ממך ועלה, לך כי שלחך השם. והעניין הוא, כי סוד שלושת החצים, הם ג' ענפין, דש, שהם ג' ספירות, חסד גבורה תפארת. הרומזים על ג' רגלי הכיסא, אשר דוד הוא רגל רביעי אליהם, במרכבה. הקדושה. וכן הם רומזים על ג' ענפין דשין התחתונה, שהם ג' ספירות נאי. אז יש את הרומז...
כן, אז יש את הג' לפין דשין העליונה, החגת, והתחתונה, נאי. אשר מלכות בית יוסף היא רביעי אליהם בסוד שביעה לבניין. לפיכך נקראים חסים, משום שנחצו ונחלקו ג' ענפין הללו בין משיח בן דוד למשיח בן יוסף. חץ מלשון לחצות את המדרגה. בסוד מוטב יפגע החץ בי ולא בבניי. וגם, ויחץ את העם לשתי מחנות את אותו עניין. משום שנחצו ונחלקו ג' ענפין הללו בין משיח בן דוד למשיח בן יוסף, הג' שלמעלה מחזה למשיח בן דוד, והג' שלמטה מחזה למשיח בן יוסף. וזה סוד, אם אמר לנער, הנה החצי ממך והנה, שפירושו ממטה למעלה, דיינו כטבע הערת ג' ענפין שלמעלה מחזה, שהוא סוד משיח בן דוד. משיח בן דוד הוא דווקא למעלה מחזה. כי זה סוד בסוד התיקון, הוא דווקא בחינת לאה. אבל חשוב להבין שבמצב השלם הם מתאחדים והם דבר אחד. והיראה והאהבה מתאחדים ומשלימים אחד את השני. והבנים של לאה, ואפילו הבכור של לאה זה הבן של רחל, ולא סתם הוא הביא לה את הדודאים. אבל כל דבר בזמנו. תדע, ברור כי שלום לך שזהו, אות אשר אבי שאול, שהוא משיח בן יוסף, מודה בהנהגתך ואינו חושב להורגך. אבל... ואם כה אמר לעולם, הנה החצי ממך והלאה, שפירושו ממעלה למטה בהתגליה, ממך והלאה. ממטה למעלה בהתגליה, כמו ג' ענפין שמחזה ולמטה, שהוא מידת משיח בן יוסף. ואז לך, כי שלחך השם, שזה העוד שהוא מקנה אותך ורוצה להורגך ולבטל הנגתך. בכדי להניג את ישראל בהראת משיח בן יוסף שממעלה למטה בהתגליה. ובאמת רואים שמשיח בן יוסף, למשל, פה, הוא צדק, הוא היה צריך לשלוט. אבל פה פתאום רואים הפוך, דווקא משיח בן דוד היה צריך לשלוט, ושאול היה צריך לוותר. באמת שהוא ראה שהוא ראוי, אז קיבל את דבר השם, אבל זה כל זמן והתיקון שלו. אבל הכל חשוב, הכל אמת, והכל נצרח לתכלית. השאלה, מה, איפה ומתי? והנה נתבהר כי סיבת התחלקות המלכות לבית ממלכות לאב ורחל, שמען בית משיחין, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף, שמשיח בן דוד זה חסדים מכוסים, משיח בן יוסף זה חסדים מגולים, זה אלמא דאיתקסיא וזה אלמא דאיתגליה, ומחמת חיסרון המלכות דמלכות שלא יכולה להימנות מטרם גמר התיקון. היות והמלכות חסרה, אז זה מכריח את כל המציאות להתחלק לבית הבחינות האלה. כי על כן התקנה... רגע... על כל פנים מלכות השלמה של למעלה מחזה שהיא לאה, אשר מכוחה מקבלת גם רחל תיקונה. אף על פי שחסר עליה מלכות דמלכות. דהיינו על ידי עלייתה והתקללותה בלאה, שיורשת את הכלים שלה מתקללת בה. ותדע שמלכות דמלכות זו הוא סוד שבמשה, משה רבנו הצדיק. והוא סוד שער הנון, המכונה נתיב לא ידעו עית. שדרשו זל, עית זה משה. כי ככב תום יש בהמלכות שכל אחת מהן כלולה מעשר. הרי הן נון שערים. וכיוון שהמלכות דמלכות חסרה, אין בה רק ממתת שערים, שמבחינת הכלים חסרה המלכות דמלכות. מבחינת האורות היא חסרה כתר, כי יש ערך הופכים מכלים לאורות. ונתבהר כי אי דה משה הוא סוד המלכות החסרה, שהוא סוד שער הנון, והיא הסיבה להתחלקות משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. היות וצריך את התיקונים המיוחדים, ושרחל תתקלל בלאה, שיהיה חסדים מחוסים ומגולים, ולהקדים את העבודה של תורת הנסתר לתורת הנגלה, ואת כל ההמתקות והתיקונים הנצרכים, אז זה יוצר את המציאות של החלוקה. אבל מה השורש לכל זה? המלכות שנגנזה, שזה האי דה משה. הוא דיבר על זה גם בתיקוני הזוהר, אני אחפש את הקטע אחר כך, אני אחבר אותו לקליפ. שם הוא אומר
שמשה רבנו באמת השיג את שער הנון, אבל יש את שער, מצד למד בית נתיבות החוכמה, אבל יש את, שער הנון מצד החוכמה, עצם החוכמה זה הוא לא השיג, וזה מה שהוא מדבר פה בעצם. וזה סוד בזוהר תצא דף רש עין ח' דאמרו מרי מתניתין לראיה מאמנה, ולעת חלך למשיכין למפרט לישראל בר מנח ובגינח עינון מתעכבין, ואין כוח לבית המשיכין לגאול את ישראל בלעדיך, ובשבילך הם נעקבים, ואינם גאולים את ישראל לאין שם היטב. ובאמת משה רבנו הוא המשיח המקורי, הייתי אומר. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית, הגואל הראשון הוא הגואל האחרון. רק הוא יכול לחבר ביניהם. הוא המשיח האמיתי. רק יש בזה, יש בגמרא, קוראים לו מנחם, קוראים לו זה, אבל זה הכל בחינות בתוך משה. משה פלוס אהבה גימטרי המשיח. משה פלוס אחד גימטרי המשיח. דהיינו כמובן שכל עוד שלא נתקן עדי משה, מוכרחים להיות בית מלכויות, בכדי שעל כל פנים תהיה אחת מהם שלמה לגמרי. דהיינו שמחזה ולמעלה, ודהיינו צד היראה, והשנייה תקבל שלמותה על ידי הראשונה. ועל כן גם המשיכין הנמשכין מהן אינם בשלמות. למה? כי הרת משיח מן דוד אינה שלמה להיותה בחינת חסדים מחוסים. והתחתונים לחסדים מגולים הם צריכים, הם רוצים אהבה. והרת משיח בן יוסף הנמשך מרחל אינה שלמה. כי להיות כל תיקונה של רחל תלוי בלאה כנל, על כן מתמעטת הערתה שלא תוכל להאיר את החסדים המגולים שלה, אלא ממטה למעלה. זאת אומרת, יש שם גילוי אהבה, גילוי חוכמה, אבל באופן ממועט, שזה גם דבר עצום וגדול, אבל זה לא שלם עדיין. כמו לאה, כי על כן חולק משיח בן יוסף על משיח בן דוד, והיא רוצה לתקן את רחל, שלא תהיה צריכה לקבל מלאה. והוא רוצה. ואז תאיר רחל גם ממעלה למטה. דהיינו התפשטות אהבה עצומה ושלמה לכל הוויית המציאות. אבל אם לא נהיה מוכנים, יש שבירת כלים. ומה הועילו חכמים בתקנתם? כנ"ל, הרי ששניהם אינם שלמים, כי האהבה תלויה ביראה. והיראה גם תלויה באהבה. ועל כן לת חילה למשיך על מפרק לישראל. מטרם שתתקן עדי משה, והתגלה שער הנון, שזה המלכות בעצם. ותכף ביורכי בזה שעוד, ובגינה חינון מתעכבין, דהיינו בגין עדי משה שאינה מקבלת תיקונה השלם כמבואר. ובאמת זה צריך, זה לכן כל העבודה, אני יודעתי, זה העניין של האמונה למעלה מהדעת, שזה הכוח של משה רבנו, ביטול עבודה זרה, כניסה לקדושה, זה היסוד של הכל. ובלי זה, לא מתחילים אפילו. זה הכניסה לעבודה, התגברות על מי או מה. הוא הגואל, הוא מוציא ממצרים. אבל יש ברורים שצריך לעשות. ועד שהם לא נשלמים, אז אי אפשר שיבוא המשיח. למשל, אם לא לומדים פנימיות התורה, כמו שהרחבנו ברוך השם, זכינו להרחיב בהרחבות, דהרחבות, דהרחבות, בעשרות מקומות, מה שהזוהר אומר, ותיקוני הזוהר, והמקובלים, והאדמו"רים של חב"ד, ורבי נחמן, ומי שתרצו, ורשב"י הקדוש, כמה חמור מי שלא עוסק בפנימיות, התורה, ומרחיק את המשיח. למה? כי זה ההכנה לגילוי, ואם לא עושים את זה, אז מביאים חורבן ואבונות לכל העולם, השם יצילנו. צריך לפחד ללכת לקבר רחל אם לא לומדים פנימיות. זה שכתוב בתיקוני הזוהר, תיקון חף ב', שאומר שם אשר עדי משה יהיו במושכנה לגבי אברהם. אשר עדי משה התמשכנה אצל אברהם. שם זה היה זעירה. וכן אומר, מעד אברהם למאווי בשם עולם, ובה השתלים עדי משה מן עדי אברהם. להיות בה שם עולם, נשלמה בא עדי משה אין שם, ואתה אמור.
כי אי דאברהם הוא אי הממותקת במידת הרחמים, שהוא סוד אי זעירה דאברהם. כן. ואי דאברהם, אי הכוונה למלכות, אבל זה מלכות ממותקת. ואי דאברהם, נתבהר לאל, כבר שזולת המיתוק הזה לא היה שום מציאות מוכין לזון ולתחתונים, אין שם. למה? כי כל היכולת לקבל את המוכין, זה בזכות התיקון של מידת ההשפעה, שזה תיקון מאוד מאוד מיוחד בסוד צמצום ב'. ואלו המוכין הוא סוד גילוי שמותיו הקדושים. שם זה נקרא השגה, התפשטות אור בכלי. שם קדוש, דהיינו גילוי אלוקות. שבשבילם ברא את העולם, דהיינו את מקום ההלם, כדי שנהיה שותפים לעשות את העבודה ואת ההכנה לגלות את שמותיו. ונמצא שכל עוד אי דאברהם לא גילתה כל המוכין, עד לגלות כל שמותיו הקדושים, דהיינו את כל התיקונים הנצרכים לגילוי שמותיו הקדושים, בבחינת המיתוק של מידת הרחמים, של צמצום ב', שזה כל העבודה של שיתלפשן, צריך להגיד. אי אפשר לבטל את מיתוקה של המלכות בהבינה. ממילא לא תוכל להתגלות אי דמשה. זאת אומרת, כל עוד לא תיקנו את התיקונים של מידת ההשפעה, של המשפיע בעל מנת להשפיע, שזה, למדנו את זה בהקדמה לתלמוד 10 ספירות, שאם תאירו ואם תאירו את האהבה שתחפץ, שעד שבני ישראל, עם ישראל, לא יעורר את אהבת החסד הזאת, את אהבת החינם הזאת, יש שבועה שהמשיח לא יבוא לגאול אותנו. וזה אפשר רק על ידי פנימיות התורה. לכן, כל פעם שלא לומדים פנימיות התורה, לא סתם רשב"י הקדוש, ונתן לנו סימן מפחיד בגימטריה מה. השם יעזור, בעזרת השם שגם השיעור יהיה לעילוי נשמת הצדיקים, שנספו בגללנו, שאנחנו מזלזלים במעלת פנימיות התורה. אומר רשב"י הקדוש, שזה מביא חורבן ואסונות לכל העולם. ואיזה אסון השם יצילנו הביא ממש לפתחו, בבחינת הלוואי אותי עזבי בתורתי שמרו. לכן, אם אנחנו לא עושים את התיקונים האלה, שזה הפנימית התורה, בעיקר, אז מרחיקים את המשיח, אז לא יבוא המשיח, הוא אומר, לא יכול להתגלות בטרם נשלמים התיקונים האלה. לכן כל אחד חייב לקבל על עצמו להגביר את מעלת פנימיות התורה, לקבל על עצמו לעסוק בפנימיות התורה, כי זה בעצם עושה את הבירורים של שיט אלפי שענה, של המלכות הממותקת, של האי דה אברהם, וכאשר הם השתלמו, אז יכול להתגלות לאט לאט המשיח ולגאול אותנו אמן ואמן. וברוך השם, בדור הזה, שאני למדתי 20, לפני 20 שנה קבלה, זה לא היה כמו היום, ושבסולם לימד קבלה, היה 10 תלמידים, 5. ברוך השם, העולם מתקדם, והרחבנו על זה בשיעורים המתקדמים. אבל יש עוד הרבה עבודה, וכל עוד אנחנו דוחים את העבודה, ומזלזלים בפנימיות התורה, ועוסקים בה בשעה של היום ולא לילה, אנחנו מרחיקים את רוח המשיח, כמו שאומר רשב"י הקדוש, מי יעיז לצייץ ולנשום מול רשב"י, שישרוף אותו במבט בעולם הזה ובעולם הבא. אז זה רשב"י אומר, ראו, תיקוני הזוהר, תיקון למד נתיב תנינה, לכן, זה צריך לחזק אותנו ללמוד פנימיות התורה, לעסוק בפנימיות התורה, כי זה משלים את התיקון של צמצום ב', וכל עוד לא נשלים אותו, לא יכול להתגלות, אומר. אי אפשר לבטל את מיתוקה של המלכות בהבינה. ממילא לא תוכל להתגלות אי דמשה, דהיינו המשיח האמיתי, לא יכול להתגלות. דיוק חשוב שהרב אמר בהרבה מקומות, מה זה אי אפשר לבטל את מיתוקה של המלכות בהבינה? מה, המיתוק יתבטל חס ושלום? אז מה הועילו חכמים בתקנתם? לא, המיתוק לא התבטל, רק צד הצמצום שבמיתוק התבטל, אבל ההמתקה, הצורה עצמה ודאי תישאר, אבל צד הצמצום שאי אפשר לקבל מעט להשפיע ושהמדרגה מחולקת, זה יתבטל. אבל המיתוק ואין הדור ברוחני, ברוך השם, זה יישאר. אמנם אחר שאי הממותקת, דהיינו אי דה אברהם, תגלה כל שמותיו הקדושים, דהיינו של זמן התיקון, של צמצום ב', שזה כל המוכין של שיט אלפי שנה בעצם. המוכין הרוחניים כמובן, לא מדובר על לחמניות. אז תתבטל השיתוף דמידת הרחמים בדין,
שהוא בחינת עיד אברהם, ותתגלה עיד משה בכל שלמותה, אמן ואמן, דהיינו אהבה שלמה, גילו האלוקות האינסופי הגדול ביותר. כל אחד לפום עד המשאר בליבה. הרי שעיד משה היא במשכונה לגבי דאברהם, דהיינו לגבי עיד אברהם, דהיינו מלכות האמיתית, היא במשכון אצל עיד אברהם, עד שנעשה את התיקון הנצרח של מידת הרחמים, שזה נקרא עליית מלכות לבינה, אנחנו כל הזמן עושים את זה, כל יום מבררים נצצי קדושה, עושים עבודה פנימית, זה כל התיקון של התורה, זה הסוד של צמצום ב'. וכל עוד שעיד אברהם לא גילתה כל המוחין הצריכים, היא מעכבת את הגילוי דעיד משה. וזה רק על ידי פנימיות התורה אפשר, ולא זולת בשום פנים ואופן. ראו שיר השירים בזוהר, ראו הקדמת פי חכם, דיברנו על זה ברוך השם, זכינו לדבר על זה בהרבה מקומות. אכן בגמר גילוי כל השמות הקדושים, תתבטא על בחינת השיתוף בהבינה, ותתגלה עיד משה הגנוזה בריש הדעתיק בסוד הכתוב, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. דהיינו הבונים את עולם האצילות, מעשו במלכות דמידת הדין, וגנזו אותה ברדלה, אבל שהמיתוק יסתיים, בעזרת השם נוכל לגלות אותה. ואז יחזרו בית המלכויות לאב ורחל, להיות פרצוף שלם, אחד בכל השלמות. ויחד עמהן יחזרו, וגם הפרסה תתבטל וכל ההגבלות, ויחד עמהן יחזרו משיח בן דוד ומשיח בן יוסף להיות אחד בכל השלמות ויגלו את ישראל. דהיינו להיות משה רבנו, אבל מבחינת המשיח. ועל עת ההיא נאמר, קח לך עץ אחד, זה מההפטרה, וכתוב עליו ליהודה, וגו, ולקח עץ אחד וכתב עליו ליוסף וגו, וקרוב אותם אחד על השני, דהיינו את החגת האלה שאמרנו, למעלה ואת הנאי שלמטה. והיו לאחדים בידי, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות כמבואר. למה? כי הכל יוכל להתחבר לשלמות אחת, לאהבה אחת. אבל כרגע אנחנו חצינו את העבודה, לרצון להשפיע, לרצון לקבל, לגלגל את הביניים, לאחב, לזמן תיקון, לגמר תיקון, לפנימיות, לחיצוניות, ללאה, לרחל, למשיח בן דוד, למשיח בן יוסף. וזה בעצם מחלק לנו את העבודה, וזה מצוין, ולפנימיות התורה, לחיצוניות התורה. אבל עכשיו, במצב הזה, בעזרת השם, אז זה יתגלה. אבל אמר פה חוק רוחני, שכל עוד אנחנו לא מגלים את השמות הקדושים, בסוד צמצום ב' של דיינו המוחין והתיקונים של האלוקות, אז לא יכול להתגלות משה. ואיך עושים את זה? רק על ידי לימוד פנימיות התורה. זאת אומרת, כמובן לימוד פנימיות התורה זה הסגולה הכי נעלה לעשות את זה. וזה דיברתי בהקדמת פי חכם א' בהרחבה, ברוך השם. אבל בקיצור אני אגיד שהלימוד הוא סגולה עצומה ביותר, אין יותר ממנה. אבל זה לא הלימוד הטכני. הלימוד זה רק הסביבה, הגירוי הנפשי הגבוה ביותר. אבל בעצם זה דברים בתודעת האדם, בפנימיות שבו תהליכים ומצבים ומוחין ותפיסות שהוא עובר בתוכו. וכאשר הוא עוסק בהשפעה האמיתית, בסודות האמיתיים, בעבודה האמיתית, באמונה האמיתית, בהגיעה האמיתית, הוא בעצם עושה את התיקונים האלה. רק אין סגולה יותר נעלה בכל הקוסמוס מאשר חוכמת הקבלה ופנימיות התורה. לכן, אם לא מתחילים את זה אפילו, לא מתחילים את העבודה אפילו, מתעסקים בדומם, דדומם, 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 והרחבתי על זה בקורס של הפתח לספר הזוהר, ובקורס חוכמת הקבלה למתחיל, ובהקדמות בעל הסולם, ובהקדמה לתלמוד עשר ספירות, ובהקדמת פי חכם, ובאוצרית בעל הסולם, ובהקדמה לתיקוני הזוהר, ובעוד המון מקומות, באדמורי חב"ד על החשיבות העסק בזוהר, והמון המון מקומות, 50 שעות של קליפים הצטברו כבר ברוך השם. אז אולי באמת שאני אתחזק מפה, שכדי לגלות את פנימיות התורה, את גילוי האלוקות הגדול, רק בזכות זה נשלים את המוחין דאברהם, את המוחין דלאה, את השמות הקדושים, ואז נוכל גם בעזרת השם להגיע לגאולה השלמה.
ונסיים במה שאומר רשבי הקדוש, שבזכות ספר הזוהר יצאו מהגלות ברחמים, אמן ואמן, שבוע מבורך, חודש טוב, המשך חודש טוב, צום קל, ושנזכה לגילוי משיח, גדלות ההשגה האלוקית בדרך האמת, במהרה בימינו, אמן ואמן, תודה רבה לכולם.